טוב, בעזרת השם. אז ככה באמת נתחיל בדברים שלא קשורים לפרשה, טוב, זה העניין עד היום, באמת, אנחנו, באמת מי שרואה קצת חדשות ועניינים יודע בצורה ברורה שנראה שמתפתח מלחמה קצת בין שתי כוחות, כמובן, עכשיו בהתחלה זה היה רק בין רוסיה ובין אוקראינה, עכשיו זה גר סין וטיואן, ואמריקה עוד פעם מתערבת, ובקיצור, דיברנו בזמנו על אחד מהאדמו"רים שאמר שמלחמת העולם השלישית, זה יהיה עם סין ורוסיה לפני 100 שנה, שהם יהיו כנגד ארצות הברית. אז למעשה, שוב פעם, דברי נבואה אין פה. אבל הגמרא אומרת מסכת ברכות שאנחנו צריכים להסתכל על העולם, ומתוך המלחמות שיש בעולם להבין מה קורה באמת בעולמות העליונים. אז המלכות של פה היא כאין המלכות שבשמיים. אז זאת אומרת שבאמת אם אנחנו נשים לב לדגש, זה כאילו ככה באמת הרבה רצו להגדיר את כל המלחמות האלו, שזה בין העולם הפתוח לבין העולם הסגור. וארצות הברית והתרבות של ארצות הברית, דמוקרטיה, זה עולם פתוח. זה עולם הערבי. כן, אבל מאמינים שהממשלה צריכה לשלוט על האנשים. סין לדוגמה זאת, רוסיה, יש להם השקפה אחרת, מי שהיה גר שם או היה גר שם יודע איך המציאות מתנהלת במקומות האלו. עכשיו, מה זאת אומרת, כאילו, מה באמת זה יכול להגיד לנו? אז בעצם, אני חושב שככה באמת אפשר לומר, ובאמת אני יודע שככה גם תמיד מובא בדברי רבותינו, שאנחנו כעת עומדים בתקופה מאוד, מאוד לא פשוטה. שבעצם העולם כזה, סוג של, מי שמסתכל, סוג של מתפורר. האקונומיקה, הכלכלה, הכל, מאלף עטף. והקדוש ברוך הוא רוצה לעצור את הכל. ככה מידת הדין רוצה לעשות, לחתוך. שים מעצור לכל מה שקורה בעולם, להביא את הגאולה. הגאון מווילנה אמר 13 דקות. נכון, לא הבינו מה הוא רוצה, 13 דקות, כולם הולכים למות, ואז איך יכול להיות? לא הבינו איך יכול להיות. היום אנחנו מבינים שבתוך שעה עם נוקליה באמז מכל הכיוונים, שזה מה שברגע שאחד, אם לא יודע מסתם מה בדקתם את זה, אין דרך לעצור נוקליה באמז. אפילו אם יש דרך לעצור אחד, אין דרך לעצור יותר. זה לא שאתה יכול עכשיו להביא כיפת הברזל. אם עכשיו הם ישלחו רוסיה לפה, אז היום מבינים מה שהגאון מווילנה אמר, שהעולם יכול ב-13 דקות להימחק. אולי כעת, בתקופה שלנו, זה לא ייקח 13 דקות, זה ייקח אולי שעה. מי אמר שכשמשיח ידבר, כל העולם ישמע? ומתי? זה נראה לי שזה כתוב בזוהר, אבל אני לא רוצה להגיד בוודאי. אז בעיקרון, זה משהו שכאילו לא היית יכול להאמין לפני 100 שנה, 200. נכון, נכון. הרבה מהנבואות אנחנו רואים שרק היום, על פי הטכנולוגיה ועל פי הדברים שהתפתחו, אפשר להבין אותם. אבל אני רוצה בוא להדגיש נקודה. אז יש קול שזה מידת הדין, שבעצם מצד אחד בא ואומר שהגיע הזמן לחתוך. הגיע הזמן לגאולה, העולם לא יכול להמשיך להתקיים בצורה שזה מתקיים. ויש גם מידת הרחמים שאומרת, יש עדיין מהבנים שלי שלא בכיוון עדיין הנכון. כלומר, באמת, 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 אף על פי שאי אפשר לדבר על גאולה מתי יהיה, אבל כמו כבר הבטיחה לנו שזה יעבור בערב עין. זאת אומרת שיכול להיות שאנחנו די קרובים, ולכן חובה על כל אדם באמת לשאול את עצמו מה יקרה מחר אם משיח יבוא, האם אני אהיה שמח עם איפה שאני עומד מחר. בגלל שברגע שהוא מגיע כבר לא נותנים לך צ'אנס יותר להתעלות יותר. איפה שאתה עומד, איפה שהרצונות שלך, שמה תהיה. ופעמים אנשים מרגישים, היצר נותן לאדם התחושה שיש זמן, הכל טוב. וזה נכון, באמת שעובדים את השם צריך לעבוד את השם בשמחה. הגדולה של האדם שהוא מכיר את מקומו. אבל עם כל זה, יש גם עוד יצרה. יש יצרה שאומר לאדם, קפוץ קדימה, תשתגע, תעשה דברים שלא קשורים אליך ותעבוד את השם מתוך לחץ, זה גם יצרה. אבל יש גם עבודת השם. כן, גם עבודת השם, אבל גם יש עוד יצרה שאומר לאדם, הכל בסדר, יש זמן. אז חכם, חומים, הוא יודע איך ללכת ממש בשביל הדק הזה, לא יותר מדי ימין, לא יותר מדי משמאל, וגם יותר גדול מהכל, איך אמר רבי נחמן מברסלב, אין שום יאוש בעולם כלל. אפילו קצת נפלת פה, הגדולה של האדם זה לדעת, אוקיי, קצנתי קצת לפה, בסדר, חזרה לאמצע. קצנתי קצת לפה וחזרה לאמצע. אז יאוש זה מצב שאדם בצורך חיים מקצין לכיוון מסוים, ואז הוא כבר איבד את הכל. הוא כבר אין לו חשק יותר, והוא לא מצליח לחזור בחזרה לשביל האמצע, שביל הזהב. זה ככה נרק מפתח בעניין הזה, ובאמת נדבר על הפרשיות. אז התחלנו לומר שאנחנו באמת שבת הזאת מסיימים ספר במדבר, מתחילים התחלה חדשה, ספר דברים. אנחנו גם כן חוזרים בחזרה להיות בקצב עם ארץ ישראל. הפרשה שלנו פרשת מטות, אחר כך פרשת מעשה, פרשה ארוכה, כן? מי שבא לשמוע ספר תורה בשבת, יבוא מוכן, שהוא יהיה לחשבת קצת זמן, כי יש שתי פרשיות ביחד.
אז נקרא בפנים, מי שרוצה גם כן, זה בדף 900 בחומש הכחול, כתוב, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי ידור נדר לאדוני או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. ידוע, הפרשה שלנו מדברת על הרבה מתוכה, על כוח הדיבור, ולא סתם. לפני כמה פרשיות, היה לנו את בלעם, שהוא היה בעצם לימד אותנו מה זה כוח של דיבור. שהוא היה היחיד שהיה יכול להפיל אותנו, כי הוא לא הפיל אותנו דרך דיבור, אבל שלא היה להם אופציה אחרת, פנו אליו. אז נדבר על זה עוד רגע, אבל לפני שנכנסים לדבר הזה, אני רוצה רק לדייק. כתוב פה, בפסוק הראשון שקראנו, זה הדבר אשר ציווה השם. חז"ל מלמדים אותנו שזה הדבר, זה בא להגיד לנו על דרגת נבואת משה רבנו. כל שאר הנביאים שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם, זה לא היה זה הדבר. מה זה הדבר? זה בא להגיד לנו שבדיוק מה שאתה רואה. הרמב״ם כותב שכמו שאמרנו בזמנו, אדם שהיה מקבל נבואה, הוא היה צריך, זה כמו ריטל, הוא צריך לפענח את זה, הוא צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא מראה לי, מי שמסתכל גם בנביאים, אומר סיר נפוח, שקד, כל דבר צריך לפענח, אני שוקד, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם מסרים והוא צריך לפענח אותם. אבל משה רבנו, זה הדבר, אספקלריה מהירה. נכון, הוא היה רואה את הדברים כמו אדם מסתכל דרך הזכוכית, אין שום לכלוך, הוא היה ממש בצורה הכי בהירה שאדם יכול לראות. זה הדרגה הכי גבוהה של נבואה. רבי נחמן מברסלב בתורה ה' מסביר איך אדם יכול להגיע לזה. ככה נכנס קצת לתורה הזאת, להבין באמת דבר עצום. רבי נחמן מברסלב קודם כל גם מדבר על כוח התפילה בתורה ה', והוא כותב שלכל יהודי יש בכוחו, שלום עליכם, ברוכים הבאים. לכם. אז רבי נחמן מברסלב כותב שלכל יהודי יש בו את הכוח לבטל גזרות. כלומר, שאני בא, אני, אתה, כל יהודי ויהודי שבא עומד בתפילה, הוא יכול לבטל גזרות, אבל לפעמים, לצורך העניין, הגזרה כבר נחקקה. אם הגזרה היא נחקקה, אז כבר אין ביכולת לאדם לבטל את זה בצורה רגילה, הוא צריך לבוא בעקיפין. זה מה שמשה רבנו אמר, נכון? שהתפלל על אחותו, על מרים? הוא לא אמר, הקדוש ברוך הוא תרפא את אחותי. הוא אמר מה? אל נא רפא נא לה. ורק דרך הרמז, היה צריך להבין שהוא מדבר על אחותו. בגלל שהיה כבר גזרה. בשביל לעקור גזרה, אתה צריך לבוא בעקיפין. ברמז? ברמז, אתה לא יכול לבוא ישירות. זה דברים עמוקים, קשה להבין. זה משהו, אתה זוכר? מרים יוכבד. מרים בת יוכבד. הוא רמז את השם שלה, חזק וברוך. אז רבי נחמן מברסלב אומר שאלה חזקה. הוא אומר, טוב, האם ככה יוצא שכל עוד שהגזרה לא נגזרה בצורה מוחלטת, אז אני יכול להתפלל בצורה ברורה ופשוטה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעשה א', תעשה ב'. אבל ברגע שיש גזרה, ברגע שיש גזרה, אז אנחנו לא נוכל לעשות עם זה שום דבר, רק לדבר ברמיזות. אז יש פה שאלה גדולה. איך אדם יכול לדעת אם זה לפני גזרה או אחרי גזרה? זו השאלה. איך אדם יכול לדעת עכשיו, אם שהוא בא להתפלל, אם הוא עומד לפני גזרה או אחרי גזרה? אולי, איתן, אולי שנראה אותך, אולי ככה, תשימו אותם. זה שם. ככה, המילים אתה אומר, יכול להיות את זה. אז בעצם, אז איך אדם יכול לדעת? אומר רבי נחמן מברסלב שלכל יהודי יש יכולת להשיג את הדרגה הזאת של אספקלריה מהירה, של זה הדבר. כלומר, אדם יכול להגיע לדרגה שהוא מבין מה קורה. הוא מסתכל, הוא יודע, זה גזרה, אין מה לעשות, זה גזרה. באמת צדיקים גדולים, יש להם את הכוח הזה, והוא מסביר איך מגיעים לדרגה הזאת. כמובן, אנחנו מדברים חסידות. רק להדגיש שכל מה שכתוב בספרי החסידות זה לאדם שהוא כבר אוחז בעיקר הדין. כלומר, אין אדם לא יכול להיות חסיד והוא לא מקיים את עיקר הדין. אבל חסיד זה דרגה יותר גבוהה. אז רבי נחמן כותב שיש דרגה מאוד מאוד גבוהה שאדם יכול להשיג, שדרכה הוא משיג את הדרגה הזאת של זה הדבר. הוא מבין אם משהו לפני הגזרה או אחרי הגזרה, ומה זה העבודה? עבודה זה לעבוד את השם בלי חשבונות. כשאתה עושה מצוות, עד עכשיו תבדוק, עשיתי ככה, יצא לי ככה. דהיינו לומר, אדם בטבעו, בלי ככה לחשוב על זה יותר מדי, שהוא עושה משהו לכבוד בורא עולם, הוא מצפה לראות מזומנים, הוא מצפה לראות מה, ואם לא, אז אפילו אם הוא לא מוציא בפה שלו, הוא מגיש, כאילו, מה, עשיתי ככה, למה לא יצא ככה? הוא רוצה לראות תוצאות מיד. הוא לא מבין שהחשבון של הקדוש ברוך הוא זה חשבון אינסופי, וגם עצם הנושא הזה של עולם הבא, הוא בכלל גורם להכל להיות הרבה יותר מוקב.
אבל רבי נחמן כותב שיש אדם שעובד את השם מתוך שמחה. פשוט שמח לעבוד את השם. לא חושב עכשיו, אני אקבל ככה, אני אקבל שכר. יש לי אבא שבשמיים, הוא אוהב אותי, הוא עושה בשבילי, הוא נותן לי, הוא מעניק לי. אני רוצה לעשות לו מצוות. אני לא עושה לו מצוות כשאני רוצה שכר. הוא אומר, אם אתה הגעת לדרגה הזאת שאתה ככה עובד את השם וככה אתה חי, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך להבין מה לפני גזרה, מה אחרי גזרה. אז זה בעצם דרגת זה הדבר. ככה רבי נחמן כותב. באמת בעיקרון, רק אגיד את זה, שים את זה לשולחן, שאנחנו על פי רוב לא מצטטים את הספרים של רבי נחמן, רק בגלל שהם מאוד עמוקים. זה לא דברים שאפשר להבין אותם בקלות. מי שכותב עכשיו, הוא לומד את הספרים, הוא כותב מהר"ן, הוא מצטט לך דברים, צריך להתיישב עליהם. זה, זה, זה הרבה על קבלה, זה הרבה סודות, זה הרבה בחינות, צריך ממש, זה תורה מאוד מאוד גבוהה. בכלליות. אז ככה נגענו נקודתית. אבל אני רוצה לגעת באמת בפסוק שהתחלנו לקרוא. אז כתוב, איש כי ידור נדר להשם, או ישבה שבועה לאסור ישר נפשו, לא יחל דברו. עכשיו, מה זה לא יחל דברו? חז"ל אומרים, לא יחל זה מלשון חילול. כלומר, לדיבור שלך, הדיבור שלך, מה הוא מוגדר? כדבר, יש חול ויש קודש. הכוח, הדיבור של היהודים מוגדר כדבר קדוש. ברגע שהוא שובר את המילה שלו, הוא מחלל את הדיבור שלו. הוא מחלל את הדיבור שלו ואז הוא יורד לדרגת חולין. הצדיקים, הכוח שלהם בעצם לגזור גזרות. צדיק גוזר, השם מקיים. למה? בגלל שדיבור שלו הוא קודש לחלוטין, 100%. כל פעם שהאדם משתמש בפה שלו לדבר שהוא לא מוגדר כקדוש, פה חז"ל רמזו לנו שאחד מהדברים שמגדירים פה קדוש, זה פה שעומד בכל מה שהוא אומר. הוא אומר, הוא עושה, אומר ועושה, עומד בזה. עד הבא, אם הוא אומר מעט ועושה הרבה, אז עד, יש לו יותר גדולה. אז זה עניין שלא יחל דברו. ויש מאמר, חז"ל אומרים, שיש בן אדם, יש אנשים בעולם, שהפה שלו זה פה, כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. הפה של אותו בן אדם זה ממש כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. אז שאלה, זה כמו שאמרנו, איך אדם יכול להגיע בעצם לנקודה הזאת? אתה רוצה או שאולי אפשר לעצור ברגע וזה שיותר בנוח? אני לא יודע, אולי באמת... אפשר אם אנחנו... מה שאתה אומר? נשים פה עוד אחד. כן? בסדר, אין בעיה. השאלה איך אתם רוצים, אם אתם רוצים... לא, אני לא יודע אם נשמע איזה... שזה יהיה, שיהיה בנוח. מה זה בא? מחילה, אנחנו רק... אנחנו רוצים שיהיה כולם ככה בנוח. ביקשו גם כן, אם אנחנו כבר בהזדמנות, בקשו גם כן שבשיעור יהיה קצת שאלות עניינים, אז שדורית פה היא דורשת שנעשה את זה בסוף השיעור, אבל היא עדיין לא הגיעה, אז אנחנו, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אפשר גם עכשיו, וזה סוג של עצירה, וגם בהמשך השיעור אפשר עוד פעם. אם אתם רוצים, יש שאלה, אחד מהדברים שאמרנו, going once. אני נוסע קצת לתרגום. אין שום בעיה, אין בעיה, בסדר גמור. אז בעצם אנחנו מנסים ככה לתפוס כמה נקודות מתוך הפרשה. אז זה באמת כל פרשה, כמו שבאמת אנחנו כבר יודעים את זה, יש לה את המסרים שלה. הרי ברוך השם, עם ישראל זה עם שיודע כללים. אנשים לא באנו בשביל לקבל חידושים. אנחנו כבר את כל החידושים אנחנו יודעים. אז למה באנו? למה אנחנו לומדים את התורה? בשביל שנשנן ונחזור על הכללים. שכבר אנחנו יודעים אותם, בגלל שכל פרשה יש לה את הכללים שלה. אז הפרשה שלנו, עיקר עניינה, וכך היא גם פותחת, זה קודם כל להבין עד כמה הכוח של הדיבור שלנו חזק, ובאמת שאנחנו נוכל באמת לקדוש ברוך הוא על כל אחד ואחד פה בחדר וכל אחד ואחד בעולם, יש לו מספר של אחוזים על כמה הפה שלו מוגדר כקדוש, וכמה שהפה שלו מוגדר כחולין. כן? ואנחנו, אם היינו יכולים לראות את זה, היה לנו סוג של... גייג' של לראות, 60 זה, 64 זה, אני פתאום אתה רואה בן אדם, אתה אומר, בן אדם הזה הוא לא רב, הוא לא זה, אבל מה? הוא אדם ששומר על פיו. לא תשמע אותו אף פעם מדבר על אף אחד אחר, אף פעם תשמע אותו מדבר על אף אחד אחר, ושומר מה שהוא עושה, והוא משתדל שלא להוציא דברים לא נקיים מתוך פיו. אדם כזה, מברך אותך, יכול להיות שזה יתקיים על המקום. בגלל שפה נמדד, פה נמדד. הכוח של האדם בפיו, כמה הפה שלו קדוש, ולכולנו, שאנחנו חיים את היום יום שלנו, אנחנו בעצם או מחזקים או מחלישים. אז זה נושא ראשון. הפרשה בעצם מדברת קודם כל על איש שהוא נדר, עשה נדר, והסברנו שהוא בעצם סוג של מחייב את עצמו לעשות את הדבר הזה. אנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל הפרשה אחר כך מחלקת ומדברת גם על אישה שנדרה.
עכשיו, אישה שנדרה, זה קצת שונה מאיש. התורה נתנה לגבר, לבעל כוח, להפר את נדרי אשתו. ביום שמו. ראינו ביום שהגבר שמע שאשתו נדרה. בוא נגיד הוא שמע שאשתו לקחה על עצמה לנדר, אני לא הולכת לעיר כך וכך יותר. נודרת. הבעל שהוא שומע, יש לו עד שקיעת החמה להגיד מופר. אומר את המילה הזאת מופר, זהו, אין כבר נדר. הוא עקר את הנדר במקומו, הפרת נדרים. מופר, הוא יפר לה, כן, מופר, הוא יפר לה את הנדר. לבעל יש את הכוח הזה ואביה יש את הנדר הזה. אז בוא נשמע סיפור. כתוב כך. שמה? שמה? אגב, אתה יכול להגיש בנוח לישון. ואם אני אביה אותה ביום שמו, כל נדריה ויסריה, אשר עשרה על נפשה, לא יקום והשם יסלח לה כי אני אביה אותה. פה הפרשה מדברת, קצת קשה להבין את הפסוק הזה. הפרשה מדברת על ילדה, ילדה בת 12 נגיד לצורך העניין, לקחה נדר. נדר שהיא לא הולכת, לא יודע, היא לא רוצה להשמין, היא אומרת, אני לא אוכלת בורקסים יותר. נדרה. ואבא שלה שמע, הפר לה את הנדר. באותו ערב היא באה, והיא אכלה בורקס. היא אכלה את הבורקסים. אז בעצם, אבא שלה הפר לה את הנדר. עדיין מה כתוב? והשם יסלח לה. שואלים חז"ל, מה זה השם יסלח לה? אין מה לסלוח. נדרת, אבא שלך שמע, הוא הפר לך את הנדר, אבל מה? אבל לא, היא לא ידעה שהוא הפר את הנדר. אז חז"ל פה מלמדים אותנו משהו מאוד מעניין. מלמדים אותנו שאפילו שהיא לא יודעת, מבחינתה היא חושבת שהנדר עדיין קיים. אף אחד לא סיפר לה שאבא שלה שמע והפר את הנדר. אז שהיא אוכלת אותו בורקס לצורך העניין, היא חושבת שהיא עושה איסור. עדיין זה מוגדר כאיסור, אפילו שאין פה איסור. כלומר, בשמיים אין איסור. אבל עצם זה שהיא חושבת שהיא עושה איסור והיא הולכת נגד המצפון שלה, הולכת נגד הקדוש ברוך הוא במחשבה שלה, יש פה נקודת איסור. למדנו עכשיו הרגע שיש, נחזור שככה כולם יהיו באותו קו, על בן אדם שעשה נדר, הפרו לו את הנדר, אין לו נדר, אבל הוא לא יודע מזה. הוא מבחינתו חושב שיש נדר, ועובר על הנדר שלו, והתורה אומרת שיש בזה, כביכול הוא סוג של חוטא. אבל רבנו זה רק אישה, לא? לא משנה, הדגש, כן, גם איש יכול להפר נדר. רק גבר צריך, לא, אבא לא יכול להפר את הנדר של הבן שלו, אבל צריך שלושה אנשים שיבואו ויפרו. כן, צריך או אדם שהוא ממש אדם גדול, מומחה, מוגדר כמומחה, לכן כתוב בהתחלת הפרשה, דבר אל מתות, לכאורה מה קשור המתות, אם כבר שאלת את השאלה, אתה שואל שאלה יותר למדנית. אז לא ראינו שום מקום בתורה שכתוב פרשה פותחת וידבר השם, וידבר משה אל ראשי המטות. כאילו למה צריך לדבר על ראשי השבטים? מה השתנה פה? חז"ל אומרים שפה בתורה שבעל פה לימדו אותנו שהראש המטה, כאילו ראש הציבור, אדם שהוא מומחה, יכול להפר נדר לבד. כלומר אם אדם נדר נדר, הוא יכול ללכת למישהו שהוא תמיד חכם, אחד, להגיד לו עשיתי נדר, אני מתחרט. לא ידעתי שכך וכך, הוא יכול להפר את הנדר. זה הדרך הסטנדרטית. אבל אם אתה לא יכול למצוא מומחה, מספיק לקחת שלושה יהודים, להגיד להם, נדרתי כך וכך. לא צריך להגיד, אם אתה מתבייש, מספיק להגיד רק לבן אדם אחד מתוכם. נדרתי כך וכך, ואני מתחרט שנדרתי, מותרים לך, מותרים לך, קוראים את זה מתוך הסידור, ואז יש לו התרת נדרים. באמת, יש הרבה מקומות שהם נוהגים לעשות את זה כל ערב שבת. יש מקומות שכל ערב שבת עושים את זה. בשביל ככה כל שבת תתחיל נקי, זה דבר טוב. אבל בסליחות גם יש את זה, בסליחות זה חשוב. ביום כיפור גם לאיש, גם לאישה, לעשות את התרת נדרים. רק צריך לזכור שזה אומר שצריך להגיע, זה קשה קצת לפעמים, אנשים לא יודעים, צריך להגיע באחד לפנות בוקר לבית כנסת. אצלנו, אנחנו מתחילים מוקדם, צריך להגיע 5:30 של סליחות, אבל כן, זה לפני ראש שנה זה חשוב. זה חשוב לעשות לכל הפחות, פעם אחת התרת נדרים, התרת כללות, וגם שם אנחנו עושים תנאי, שהתנאי הזה מאוד עוזר לנו. התנאי הזה אומר שכל הדברים שאני אקבל על עצמי בתוך השנה, שיהיו בגדר בלי נדר. אומרים את זה מול 10 אנשים, שזה סוג של בית דין, מבטלים את כל הנדרים שלנו. אז זה דבר מאוד חשוב. חוץ מזה שסליחות, אנחנו מתקרבים לחודש אב, מחר בלילה זה חודש אב, אנחנו לקראת, עכשיו סוגרים את השנה, חודש אב, אלול, זהו, הכל מתחיל מחדש. אז לא רק שאנחנו מתחילים עכשיו את ספר דברים, אנחנו גם כן מתחילים, כאילו ספר דברים זה בכלל ספר בפני עצמו, הוא לא באמת קשור לארבעה חומשים לפני כן. בגלל שעד עכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר, ספר דברים זה משה רבנו גם מדבר, זה כאילו ההספד שלו בסוף חייו. אז זה בחינה אחרת לגמרי ספר דברים. ואנחנו מתחילים את זה עם סוף השנה. בעצם זה התקופה
שבאמת צריך לתת את הפוש. בגלל שאנחנו רק להזכיר, יש לנו זמן, רק להזכיר שבראש השנה הקדוש ברוך הוא כותב את הכל מחדש. הכל, הכל, אין דבר שבמציאות של האדם לא ייכתב לו מחדש בראש השנה. אין דבר. אם הקדוש ברוך הוא החליט אותו כמות פרנסה, הוא החליט, אותו בריאות הנפש החליט, הכל נקבע בראש השנה. אז, ואומרים חז"ל, הכל הולך אחר החתימה, כשאנחנו חותמים את השנה. אז אנחנו עכשיו בשישית האחרונה, כן, החודשיים האחרונות של השנה. אז בעצם, אז כמו שהתחלנו לומר, עניין של ה... מה הופך משהו לנדר? לנדר. אז שאלה טובה, דיברנו על זה הרבה בשבוע, אבל ככה נזכיר את זה גם פה. נדר, בעיקרון, שאדם אומר, אני נודר. אבל יש דברים שיכול להפוך להיות לנדר, אפילו אם לא נדרתי. מה עם הדברים האלו? אדם שאומר, אני הולך לקיים מצווה. נכון, הוא אומר, אני הולך לצורך העניין לבוא לשיעור תורה. יש לו שתי שניות להגיד בלי נדר, אם לא, אז זה הופך להיות נדר. אדם אומר לחבר שלו, אני הולך לעזור לך. אדם אומר, אני הולך להביא $100 לצדקה. מצווה? כן, הפך להיות נדר. יש לו שתי שניות, לא? עבר שתי שניות, הוא צריך לעשות התרת נדרים על זה. אז זה, נדר זה כל דבר שהוא משפט לקדוש ברוך הוא כביכול. אז לכן טוב להגיד בלי נדר. אבל כמו שהדגשנו, עכשיו אתה אומר לחבר שלך, אני אבוא לבקר אותך מחר, לא צריך להגיד בלי נדר. איפה יש פה נדר? לא, אתה לא חייב. הנדר זה רק בגלל שזה דבר מצווה, לבוא לבקר חבר, אם הוא לא חולה, ואין איזו סיבה שאתה בא לבקר אותו, אתה בא לעשות אותו חסד, אז אין סיבה להגיד בלי נדר. אתה כבר לא נדרת. אז יש גם עוד דבר, ואני חושב שלשם חתרת, אדם שעושה מנהג טוב, קם שלושה ימים ברצף, תפלל בנץ, נץ, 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 זה כבר אוחז לו כנדר. אם הוא לא אמר בלי נדר. כן, כל מנהג טוב שאתה עושה ברצף, שלושה פעמים, אז זה חייב, זה הפך... אז ביום רביעי לא קמת, זה הפרת נדר. לא, בגלל שזה אנוס, לא קמת בבוקר, אדם קימה בבוקר, זה חז"ל אומרים שיש אונס שינה. שינה זה דבר שאדם אנוס בו. הוא לא תמיד, יש דרגות בזה, אדם לא יכבה את השעון, הרבה פעמים אנוס, נגיד. אבל חז"ל אומרים, עונש שינה, מאוד קשה להתגבר על ה... זה צריך להפוך את זה להרגל. אם זה משהו שהוא לא קבע, כמו משהו חסידות או משהו? כן, זה אדרבה. בדבר שהוא חובה אין נדר, לא קשה. מישהו התקשר אליי לפני הרבה זמן, הוא אומר, נדרתי שאני הולך לשמור שבת. נשבעתי, הוא אמר, זה השבועה. אז הוא אמר לי, אני רוצה להתיר את השבועה. אז אמרתי לו, תשמע, זה מורכב. האמת שלא היה לו שבועה. הוא נשבע ועומד מהר סיני. אדם לא יכול להישבע, הוא חייב לשמור שבת. זה לא שעכשיו הוא יכול להישבע לשמור שבת. לא היה לו שום שבועה, השבועה שלו לא היה לו שום... אמרתי, זה מורכב. אני חושב שבאמת השבועה שלו כבר עומדת משנת 2448 לבריאת העולם. בסדר. אבל אם מישהו אומר, אני אשמור את השבת הזאת. אשמור את השבת הזאת? לכאורה, כן. לכאורה, אני לא יודע, זה מורכב. הנושא של שמירת שבת זה מורכב, בגלל שזה... באמת, זה לא דבר שהוא... באדם צריך לשמור שבת. אתה אומר מעבר לזה, אתה אומר גם אם אני לא אומר כלום, אבל אם אני עושה משהו בצורה קבועה, כן. אז זה יכול להפך להיות מנהג. תודה רבה שאמרת את זה. אז מה יעזור לנו בזה? מי שראש השנה שעבר הלך לסליחות וקרא בתוך הדבר, כתוב שם, אני מגלה דעתי מול כל הדיינים שעומדים לפני, שאם אני אעשה משהו שלוש פעמים, אני רוצה שזה יהיה בלי נדר. אז כבר התנאה לכל השנה. אז זה תופס. אז הדבר הזה עוזר לנו מאוד. התנאי הזה שעושים בסוף התרת נדרים, זה קוראים לזה גילוי דעת. אני מגלה דעתי לכל השנה. שזה עוזר מאוד. יש שום לא להסתמך על זה לכתחילה, בגלל שאתה עושה תנאי לכל השנה כאילו. אבל בסדר, בסדר, נגענו פה. שתדל זה לא נדר. שתדלות זה, אמרת כבר מראש, זה כבר בגדר לא יחל את דברו. משתדל אז תשתדל. אבל מי שלא בא, הוא לא יתחייב. משתדל לזה לא יתחייב. טוב. וזה גם לגבי מה שאתה אומר לעצמך בראש? לא, רק בצדקה זה ככה. בצדקה, אם גמרת בדעתך להביא צדקה למקום מסוים, אנחנו נגיד בין אשכנזים לספרדים, אז למעשה, יש לזה יותר תוקף. אמרת, אני בראש הולך לתרום, אפילו גמרת בדעתך, לא חשבת על זה. אמרת, אני הולך לתרום עכשיו $1,000 לבית כנסת. מחשבה? כדאי לעשות את זה, כדאי מאוד. אשכנזים זה חובה גמורה, לספרדים זה גם כדאי לעשות את זה. זה מחלוקת בין מרן הרמה. טוב, יפה, אתם הפכתם את זה לשיעור הלכה, בסדר גמור, זה כבר... יפה, זה טוב. אז נמשיך, אז נשים את הנדרים בצד, בגלל שיש פרשה, יש בפרשה עוד כמה דברים, אני לא רוצה ככה שנגיע יותר מדי מאוחר. אז בפרק למד א', מי שיש לו ספר, זה דף הבא, פסוק א', וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים
אחר תאסף אל עמך. אז פה הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו, אומר לו, שמע, יש לך עכשיו משימה אחרונה. אומר לו, גם באותו משפט, אחר תאסף אל עמך, דהיינו אחר כך אתה הולך למות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו יש לך נקמות, בוא נשים לב, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, תעשה נקמה, עכשיו מה כתוב? נקמת בני ישראל, שימו לב, רק תשימו לב, נכון? פסוק הבא, וידבר משה אל העם, לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא, והיו על מדיין, לתת נקמת השם במדיין. לפני רגע אמרנו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, נקמת בני ישראל. משה רבנו אומר לעם, נקמת השם. משהו השתנה פה, לתורה הקדושה, זה המילים של הקדוש ברוך הוא. הוא לא סתם משנה, זה לא פעם ככה, פעם ככה. למה פעם אחד השם ופעם אחד לישראל? טוב, נענה על זה, אבל קודם כל אני רוצה רק לחזור לנקודה שהתחלנו בה. רש"י כותב, אף על פי ששמע שמיתתו תלויה בדבר, עשה בשמחה ולא איחר. דהיינו, עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא למשה רבנו את הניסיון הכי קשה, מכמה בחינות. שימו לב, משה רבנו זה בן אדם בלי מקום. למה בלי מקום? איפה הוא נולד? איפה הוא גדל? מדיין. מצרים. 40 שנה במצרים. הוא בעצמו החריב את מצרים. אחר כך איפה היה 40 שנה? מדיין. אצל שהוא התחתן עם ציפורה, 40 שנה אצל מדיין. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, חוק גם את המקום הזה. 40 שנה במדבר. משה רבנו אף פעם לא היה למקום. הוא מחק את הכל. אתה מבין מה זה דרגה שאדם מבוטל? בפרשת לך לך, בית אביך, בית מולדתך. הקדוש ברוך הוא אמר לפני הכל, לפני שאתה רוצה להתחבר אליי, צריך לדעת שיש דברים שקיבלת מבית אבא, שצריך לעקור אותם. תבין שזה היה הכי קשה. אני יכול להגיד לכם בדרך אגב, שהוא קצת ככה אישי, אבל אני אספר לכם, שהתחלתי להתחזק, אז כן, נולדתי פה בארצות הברית, אז לא הייתי מסורתי כל כך, בוא נגיד ככה. ושהגעתי לארץ, יש לי משפחה, יש לי גם משפחה של צד אחד שהוא מסורתיים, מכבדים, עושים קידוש וזה. אז הגעתי לארץ, ופתאום אני בישיבה, ואני רואה שאני קצת מתחיל לעבור אותם. אז עצרתי. הם החזקים, אני לא קשור. עצרתי לחודשיים בשביל לא לעבור אותם. כשהבנתי שכאילו זה, ואז הבנתי בדיוק מה שהתורה אומרת לאדם. גם את זה צריך. כלומר, יש תפיסות מסוימות שקיבלת מבית אבא, מהמקום שבאת ממנו, בשביל להתעלות באמת, גם את זה צריך לעקור. גם את זה צריך לדעת איך לעקור. בקיצור, פה לענייננו, משה רבנו מקבל ציווי מאוד מאוד קשה מהקדוש ברוך הוא. כשיש בו נקודה שהקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת ולעקור את המקום שהוא חי בו 40 שנה, שאשתו מגיעה משם, זה מקום שקיבל אותו, שפרעה בא להרוג אותו, והוא צריך לנקום את הנקמה הזאת, ובנוסף לכך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ומיד אחר מכן, תמות. ככה, חד משמעית. וחז"ל אומרים לנו, לא איחר, מיד פסוק הבא, הלך, הקדוש ברוך הוא נתן לו ניסיון פה. הוא לא אמר לו מתי, הוא רק אמר לו, זה הדבר האחרון שצריך לעשות, ואז אתה תסתיים. משה רבנו מיד קם, בשמחה, יזדרז, לבקש מעם לעשות את הנקמה הזאת. אז זה, חז"ל משבחים את משה רבנו על זה, ואני חושב שפה אפשר להיכנס פה לנקודה מאוד מעניינת, שיש בן אדם שהוא ממוקד בתוצאה. המיקוד שלו זה התוצאה, הוא רוצה להגיע למשהו. משה רבנו לא היה ממוקד בתוצאה, אלא במשימה. בדרך. Mission oriented. זה מה שאמרת מקודם, כאילו שאתה עובד את השם נטו מאהבת השם, לא כי אתה מצפה לתגמול. כן, כן, כן. אבל עדיין זה ניסיון לא פשוט. יש פה כמה עניינים שעושים את זה לא פשוט, אבל זה ודאי. זה מה שרבי נחמן כותב, שמשה רבינו הגיע לדרגה של זה הדבר, בגלל שהוא עבד בצורה כזו. בגלל שיש. אבל... אז מה ההבדל בין נקמת השם לנקמת בני ישראל? נגיע לשם, זו בדיוק הנקודה הבאה. אבל העניין שפה, חילה, אני ככה פותח בכמה שאלות, ואז אני בונה לתוך זה, כן. אז העניין פה... זה שמשה רבנו לא חושב על תוצאות, וחז"ל גם מלמדים אותנו על זה. יש פסוק, כתוב למוות תוצאות. כלומר, תוצאות זה לא החשבון שלך. לא עליך המלאכה לגמור. אתה צריך להכניס לעולם הזה אינפוטס. עשית את שלך. עשית את שלך, תהיה בן אדם הכי שמח בעולם. לא משנה מה יקרה מזה. הלכת, ראית חבר שהוא קצת בדאון, אמרת עכשיו, ויתרת, לא יודע, על הערב שלך, על מה שהיית צריך לעשות בשביל ללכת לעזור לו. דיברת איתו שעה, שעתיים, שלושה, נתת את הנשמה שלך. בסוף רבתם, קיימת מצווה או לא קיימת מצווה? קיימת. קיימת מצווה, למה? אתה נכנסת עם אינפוט של חסד.
זה שלא יצא לפועל, זה כבר למוות תוצאות, אל תדאג, גם מזה יצא טובה. השם לא ימנע טוב להולכים בתמים. עשית משהו מתמימות, בצורה למען שם השם, זה טוב. עכשיו אני רק אנצל את ההזדמנות, אחזור לשאלה שלך אהרון, ואז חזרה עליה. אהרון שאל, מה עם בן אדם שהוא חושב שהוא עושה מצווה? כך לצורך העניין. אישה מדליקה נרות שבת. מתי מדליקה נרות שבת? חצת הכוכבים. אבל היא עושה מצווה מבחינתה. עושה מצווה או עבירה? עושה עבירה. מצווה? עבירה. לא תעביר, לא תעביר אש. העבירה אש בשבת, היא עושה עבירה. אבל היא חושבת שהיא עושה מצווה, בגלל שהיא אומרת, אני רוצה להתחבר, אני רוצה להדליק נרות שבת. אבל היא יודעת שאותו ספר שאומר להדליק נרות שבת, עושה את זה בתום לב. עושה את זה בתום לב, יפה. אז קודם כל, יש פה נקודה, ואנחנו דיברנו על זה הרבה. בגלל שזה דבר מאוד בסיסי. הרבה אנשים שואלים, הלכות, יש כל כך הרבה הלכות, איך אני יכול לקיים את הכל, מה כן, מה לא, דקדוקים. התשובה היא פשוטה. הקדוש ברוך אף פעם לא ציפה מאף אחד ללמוד את הכל, ולעשות הכל ברגע. מה הוא ציפה מאדם? לבוא, ללמוד. באת ללמוד, ניסית לקיים את מה שלמדת, הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, אנחנו נשים את הכל על פוס. בסדר, זה כבר לקבל כמה נוס, שוגג, אבל למעשה אנחנו רואים, בסיפור המפורסם על הכוזרי, ודיברנו על זה לפני כמה פרשיות, שהוא היה מלך גוי, ושהקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום, ואמר לו שהרצון שלו טוב, אבל הדרך שלו מקולקלת, ושלח אותו לרבי יהודה הנשיא. דיברנו על זה. זאת אומרת, שאם בן אדם יש לו רצון טוב, באמת, וזה בא במקום טהור, הקדוש ברוך הוא יאותת לו ללכת לדרך הנכונה. אבל זה לא אומר שהוא יקבל על זה זכות. הוא עושה חטאים, הוא עובד, הוא הולך לכנסייה בגלל שהוא מאמין בישו, והוא לא חקר. הוא לא חקר. זה נקודה שזכות או עבירה. צריך לשאול באמת, כמה הוא באמת מודע לכך, כמה הוא לא חקר. אתם רואים, יש לנו גם בקהילה, ואני הכרתי דווקא בזמן האחרון הרבה אנשים שהם היו נוצרים והתגיירו. למה? התחילו לשאול שאלות, לא קיבלו תשובות. הרבה דברים אין להם תשובות, הם רואים, מתקיים, קוראים עכשיו את מגילת אסתר, אומרים להם, עד היום הזה הם מקיימים את חג הפורים, ככה כתוב, זה חלק מהתנ"ך, גם, הם גם מאמינים בתנ"ך. איזה עד היום הזה? שאלתי אותו, למה התגיירת? הוא אמר, קראתי את זה, וכתוב, עד היום הזה מקיימים את חג הפורים, ואמרתי, אני בכלל לא מכיר את החג הזה. הלכתי לקומר, שאלתי אותו, אמר, לא, זה היהודים עושים, ואז ראיתי עוד דבר, אמרתי לו, כל מה שכתוב בספרים האלו בכלל לא קשור אלינו. אז איך אנחנו אומרים שזה בכלל, הדת שלנו מחוברת לדת שלהם, שבכלל אין שום קשר בין השתי, זה הישן ולחדש, הוא הבין את זה, ויש הרבה שסיפרו את אותו סיפור. עכשיו לגבי בני ישראל, ולגבי למה כתוב פעם אחת, אז נחזור לשאלה, שהקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו, אומר לנקום נקמת ישראל. כלומר, מה היה? אנחנו זוכרים את הסיפור, המדיינים, הבנות שלהם, הכתיעו את עם ישראל, 24,000 אנשים מתו, שזה לא פשוט, 24,000, זה היה המוות הכי נוראי בכל המדבר. וזה היה ממש לקראת כניסה לארץ גם כן. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תנקום את הנקמה של ישראל. עכשיו, משה רבנו בא לעם, אומר להם, לך תנקמו נקמת השם. מה הסיבה לכך? סיבה ראשונה, זה שרש"י כותב אותו האמת, אני אקריא לכם למה הוא כותב נקמת השם. רש"י כותב, סליחה, כן, כתוב, לפי שהעומד כנגד ישראל, כאילו עומד כנגד הקדוש ברוך הוא. ככה מובא במדרש תנחומה, שכל מי שעומד נגד יהודי, נגד עם ישראל, הוא אויב של הקדוש ברוך הוא. אין מה לדבר, זה אנחנו בנים, בני בכורי ישראל, הקדוש ברוך הוא אנחנו בנים שלו, מי שעומד כנגדנו עומד כנגד הקדוש ברוך הוא. יש עוד סיבה פה, קצת יותר עמוקה, שזה פה הקדוש ברוך הוא נתן להם כלל ויסוד איך להצליח. איך להצליח במלחמה הזאת וגם בכל העניינים שלהם שכניסה לארץ. עכשיו הם הולכים לעבור מזמן שהם חיו במדבר, חיו הכל ניסים, לעבוד לתקופה של עבודה, להיות בשטח, איך שאומרים. עכשיו יותר קשה להיות מחובר לקדוש ברוך הוא שאתה בשטח. שאתה בבית כנסת, שאתה בכולל, שאתה בישיבה, שאתה כל יום שומע שיעורים, אז אתה מחובר. אבל זה לא השאלה הראשונה ששואלים את האדם בעולם הבא. מה השאלה הראשונה? נסעת? מחלוקת, קבעת... נכון, יפה, יותר סוף תמר זה מחלוקת. יש שתי שאלות ששואלים את האדם, לא ברור איזה מהם ראשונה. בגמרא, במסכת שבת כתוב, שאלה ראשונה ששואלים אותך, על איך אתה נוהג בעולם, שאתה יוצא החוצה. נסעת ונתת באמונה. כאילו, אם התורה שאתה לומד,
נשארת רק בבית כנסת ובשיעור, בסדר, זה אומר את הגמרא, יראת השם היא אוצרו. הקדוש ברוך הוא מחפש את היראת שמיים שלך. הוא לאו דווקא מחפש שתהיה גאון הדור, הוא מחפש יראת, הקדוש ברוך הוא דבר אחד, אכפת לו רק מדבר אחד, פשוט וברור. אנחנו היום בשיעור, אנחנו עושים גם, דרך אגב, מי שרוצה להצטרף, אנחנו עושים כל יום שיעורים, גם בלייב, גם בזום, בשעה 7:30, אחד בעברית, אחד באנגלית, של גמרא, חצי שעה. אז היום במסכת שבת למדנו שאדם יכול להיות גאון בתורה ובהכל, ואם אין לו יראת שמיים, הקדוש ברוך הוא אומר, האדם הזה לא נחשב בעיניו. יראת שמיים זה הכל בעיני הקדוש ברוך הוא. והסברנו בזמנו שיראת שמיים זה הבן אדם שהוא חי עם זה שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, והוא לצורך העניין אכפת לו ממה שהוא עושה, אכפת לו אם הוא עושה משהו נגד השם. יש אנשים שהם באוטופיילט כל היום. אז הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לעם ישראל פה דבר מעניין. הוא רצה להגיד להם שאם אתם רוצים לנצח את המלחמה, תהפכו את זה למלחמת השם, נקמת השם. בגלל שבתכלס, שהם היו יכולים לצאת את המלחמה, היה אחת משתי אופציות. אופציה ראשונה זה להגיד, אח שלי מת בגללם. או להגיד, אני ראיתי כך וכך וזה, לבוא ובאמת, אתם יודעים, אדם בא עם כל הכוח, אבל הוא בא לא בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. אז פה, משה רבנו אמר להם, לכו תנקמו נקמת השם בשביל להגיד לנו שאם אתם תלכו עם מחשבה שאתם הולכים לכבוד הקדוש ברוך הוא, אפילו בן אדם אחד לא ימות. אפילו בן אדם אחד לא ימות. אבל תלוי במה? בכוונה. זאת אומרת, שלענייננו אנו, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מה? מה הכוונות של האדם? למה הוא מכוון בשעה שהוא עושה את הדברים שהוא עושה ביום יום? ואנחנו דיברנו על הנושא הזה בעבר, עד כמה אדם יכול לזכות, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים, להיות בדרגה מאוד מאוד גבוהה על ידי זה שהוא רק חושב על השם יותר במשך היום. אנשים שנראים לך הכי פשוטים שבעולם. אתה חושב, לא צדיק, לא זה, לא שום דבר, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שהוא חושב הרבה על הוא חי באמונה. הוא חי באמונה, הוא חושב שמה שקורה לי זה מאת השם, ואם משהו קרה לי לא טוב, כנראה שאני הסתבכתי עם הקדוש ברוך הוא. הוא חושב בצורה כזו, האדם הזה יכול להיות הרבה יותר קרוב מן אדם שהוא יושב בישיבה כל היום. אתם באים. שלום. אז אנחנו ככה, ניגע ככה בזכותכם עוד כמה נקודות. יש לנו בהמשך אתם יודעים מה? יש עוד נקודה פה מאוד מאוד חשובה. במלחמה עצמה, אנחנו רצינו לדבר על זה, אבל עדיין לא נגענו לסיפור הזה. אז ככה רק שיהיה לכולם רקע, היה לנו את בלעם. בלעם זה היה הנביא שהיה באותו דרגה של משה רבנו, רק של הגויים. והוא הביא את העצה לבלק, תשלח להם בחורות גויות, אם יהיו עם הגויות, השם כבר לא ישמור עליהם, ויפלו, הצליחו, 24,000 אנשים מתו, דיברנו על זה כבר, אבל בפרשה שלנו, הורגים סוף כל סוף את בלעם. איך הרגו אותו? אז כתוב מדרש, וגם בזוהר, מאוד מעניין, סיפור מטורף, איך באמת הצליחו להרוג אותו. קודם כל, הסברנו בשיעור של פרשת בלק, שבלעם ובלק, שניהם היו מחשפים, כל אחד היה מחשף. נוסף לכך, גם היה להם כוח של תומה. כתוב, ממש זוהר, קשה להבין אותו, שברגע שבאו להרוג במלחמה, עם ישראל הרגו את המדיינים לגמרי. עלו, הצילו את האנשים וזה, אבל הם עשו בדיחה ממדיין. אבל בלעם, שבא לו לתפוס אותו, כתוב שהוא צף באוויר. צף באוויר. ועשה צחוק מכולם, הם לא יכולים לגעת בי. הוא צדק, הוא השתמש בכוחות תאומה, witchcraft, וצוחק על עם ישראל באוויר, אף אחד לא יכול לגעת בו. עד שבא מי? פנחס. פנחס. פנחס לקח את הציץ, הציץ זה בעצם הכתר שיש בו את שם השם. וגם הוא התחיל, ככה כתוב בזוהר, שגם הוא הלך באוויר איתו, אמר שם מפורש, הוריד אותו בחזרה על הקרקע, והרג אותו על המקום. כשהוא רואה את זה בפנים, הוא מרגיש סיפור כזה מטורף, וככה מובא במדרש. ואנחנו רואים פה סוג של, דיברנו על זה גם בתחילת השיעור, ואנחנו נחבר את זה עכשיו, שתמיד יש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם תמיד בשווה. תמיד יש בתומה, מה שתמצא בתומה יש גם בקדושה, וההפך. לקדושה יש קצת יותר כוח מהתומה בפועל, בגלל שעל פי הקבלה, התומה אין לה באמת כוח בפני עצמה. הכוח שלה רק בא מהקדושה. לכן יהודי
בפרט שהוא מתחזק, הוא צריך לדעת שהיצר הרע רוצה את, את הקדושה שהוא צובר. הוא צובר קדושה, הוא מקיים מצוות, הוא מניח תפילין, הוא עושה דברים. איך הוא לוקח את הקדושה שלו? לא נפרט יותר מדי, אבל הוא מפיל אותו בדברים שהם באמת לוקחים הכל לסטרה אחת. כמו שאמרו המדיינים, חולה, של הבחורות הלא יהודיות, לוקח את הכל, לוקח, צובר את הכל, מושך את הכל, לוקח כוח מזה. אז סטרה אחרא, הכוח שלו זה רק בא מהקדושה, בעיקרון. והוא רק לוקח את זה מאנשים שיש בהם קדושה. אדם שאין לו שום קדושה, לא מניח תפילין, לא עושה שום מצוות, אז אין יותר מדי מה לקחת ממנו. אבל אדם שיש לו קצת מצוות, אז הסטרה אחרא יושב עליו חזק, הוא יראה את זה. גם אדם שמתחיל להתחזק, הוא יראה שוואו, פתאום ניסיונות מכל הכיוונים, בפרט בדברים האלו. אז יש, אבל עוד דבר שרבי נחמן כותב, הוא אומר שבלקראת עקבא דמשיחא, בדור שלנו, אכן יהיה אצלהם. מה זה חן? חן זה בלשון חינם. כן? זה אומר שלצורך העניין, אצל אומות העולם יש את החן. זה אומר במילים אחרות, שאדם לא מתוך עצמו פתאום יראה איזה, או איזה רב, או איזה תמיד חכם, יגיד, וואו, ככה אני רוצה להיות. אבל הוא יפתח את הטלוויזיה, הוא יראה, יראה איזה דוגמנית, יראה איזה, לא יודע מה, איזה אחד ככה הולך לך עם ה-4 למברגיניס, 3 פרריס, זה ייתן, יש להם את החן. אין כלום, בסך הכל מתכת, אבל מה, זה חן שהקדוש ברוך הוא נתן להם, וזה המלחמה שלנו. לראות מעל זה, זה כמו להבדיל, מי שפה היה הולך למסיבות, הולך, לא? אנשים פה סתם לא הולכים יותר, אבל אז יודע, שאני לא יודע אם זה קרה לכם פעם, מתור אדם שהיה מתקלט, אז אני יכול לספר לכם שברגע שמדליקים את האורות, אתה מסתכל סביב, בפרט אם אין מוזיקה באותו רגע, אתה מסתכל, שמע, מה היה פה? כולם היינו פה בדמיון? אחד גדול? פתאום אתה מדליקים את האורות, פתאום כבר אין מוזיקה, פתאום זה, אתה מגיש שכאילו היית באיזה עולם, ריחפת באיזה חלום. אתה חזור לעולם, אתה רואה אנשים גמורים, אתה רואה אנשים גמורים בכלל, הם רוצים לגבור את עצמם באדמה מרוב שהם, אתה מסתכל עליהם. אף אחד לא רוצה להסתכל אחד השני מרוב. אני לא יודע, כאילו, אני מספר לכם סתם מה שראיתם את זה. אז אומרים שזה באמת ככה הנקודה שלכן שיש אצל אומות העולם. פשוט אין שם שום דבר. היותר שהאדם הוא באמת חי את הגשמיות, אני יכול להבטיח לכם שהיותר שבתוכו יש הכל רקוב. אם זה... אחרי אנחנו שומעים, מתחתן, מתגרש, מתגרש, מתחתן, בית משפט, זה ג'וני דאפ, כל הסיפורים העזועים האלו עם כל האנשים, לא אחד עם הסיפורים, אבל זה לא צריך ללכת רחוק, אני לא צריך להגיד לך מצוות, תפתקו סטטיסטיקה. היותר, רק מצליחים להחביא את זה, בגלל שזה פייסבוק, זה הכל, אתם יודעים, הכל הפייס, זה כאילו הכל על פני הדברים. אתה רואה מה שאתה רואה בעולם, מה שאתה חושב שאתה רואה אנשים שמחים ומאושרים וטוב להם, ועם כל ה... כל מראית עין לגמרי. לא צריך ללכת רחוק, רק תסתכל על psychiatric rates, תסתכל מי לוקח הכי הרבה כדורים בשביל להזין את המצב רוח שלהם, זה עם הכי הרבה כסף והכי הרבה פרסום. זה כבר, לכן אנחנו הגענו לדור הזה של... אז לצורך העניין, עכשיו עם ישראל יוצאים למלחמה, כמה חיילים שלחו? 24,000, 12,000, נכון. 1,000 למטה, 1,000 למטה לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. ככה כתוב, ואנחנו כולם מכירים את המשפט הזה. עוד פעם, 24,000. 24 חוזר על עצמו. 1,000 למטה, 1,000 למטה. כל שבט שלח 1,000 איש למלחמה ו-1,000 איש לתפילה. אבל המתפללים שהלכו יחד עם הלוחמים, הם לא ישבו, כאילו, אנשים חושבים שהם ישבו, כאילו, במחנה, הם יצאו לקרב, עמדו ליד הנלחמים, כאילו, מאחוריהם, והתפללו, ויותר מזה, אני אשאל אתכם שאלה, יותר מזה, הם גם הקפידו, משה רבינו הקפיד, לשלוח דווקא אנשים מאותו שבט. כלומר, אני אסביר את עצמי. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד, שמע, 12,000 חיילים יצאו, תביאו לי עכשיו 12,000 אנשים שיתפללו. הוא לא בחר, הוא אמר, אתם משבט ראובן, שלחו לי 1,000 אנשים שיתפללו, ו-1,000 אנשים שיצאו למלחמה. למה? יש פה יסוד שהתורה רצתה ללמד אותנו. כשאתה בא להתפלל, זה עוזר הרבה יותר שאתה קרוב. יותר שאתה קרוב, מי הבן אדם, אם אתה רוצה ברכה, מה הדרך הכי טובה לקבל ברכה? לך תפלל על עצמך. שתהיה כוונה. כמה פעמים הלכו לגדולי ישראל, אמרו להם, אתה אל תתפלל, אני לא צריך לברך אותך, תפלל על עצמך, תשבור את הלב ותתפלל על עצמך. למה? תשבור את הלב. כלומר, תבוא בשברון לב, הקדוש ברוך הוא, למי שיש לו, כתוב שמיום שנחרב בית המקדש,
יש מחיצת ברזל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כלומר, אז אנחנו, מחיצת ברזל זה מחיצה רצינית. אז אנחנו, התפילות שלנו, בזכות הציבור, בזכות קצת כוונה, אולי אפשר, אולי משהו עולה, אולי משהו עולה, אבל אנחנו עושים השתדלות. אבל כתוב ששערי דמעה לא ננעלו. אם אדם מצליח להזיל דמעה ולבכות, אז הוא יכול להיות בטוח עם 100% שהתפילה שלו עלתה. לא ננעלו, השער הזה היה פתוח תמיד, זה לא ננעל אף פעם. אז בעצם פה חז"ל לימדו אותנו שהם רצו, הרי אם זה מסביר את השתי שאלות ששאלנו, למה דווקא 1,000 מכל שבט, כשזה אח שלך, עכשיו אתה רואה את אח שלך ננחם, אתה יכול לבכות עליו, אתה יכול להתפלל עליו, כשאתה מרגיש אותו, זה לא סתם בנו של עולם, תציל אותו, תשמור אותו, ממש, אתה רואה אותו בקרב ננחם, אתה יכול לבכות עליו. והתפילה הזאת יוכל לעשות רושם הרבה יותר גם ממה שהמעשים, עם ישראל, הכל כל יעקב, ידיים ידי עשיו. הכוח שלנו זה בכל, בכל עם קוף, בתפילות שלנו. אבל זה צריך לבוא מתוך הלב, מתוך הפנימיות של האדם. ובעצם זה מסביר לנו למה בחר את האלף למטה ואלף למטה. אני רוצה רק ברשותכם לעשות משהו שאני מחרת שלא עשיתי לפני כן. אנחנו בשיא שלושת השבועות עכשיו. אתם יודעים, אנחנו בשלושת השבועות. אנחנו, מחר זה ראש חודש אב. נגיד כמה דברים הלכתיים. מחר זה יום, כאילו יום שישי. בשבת, אוכלים בשר, ביום ראשון עד תשעה באב, שזה יום ראשון הבא, י' באב, לא אוכלים בשר, תשעת הימים. אוכלים בשבת. בשבת אפשר כמובן, גם בראש חודש, שזה מחר אפשר. גם דגים? דגים מותר, דגים, כן, דגים מותר. בשר אדום? בשר ועוף, בשר ועוף לשבוע הבא, מיום ראשון עד יום ראשון בעצם. עכשיו, שאר הדברים זה תלוי במנהגים. אני רק אומר שהשנה אין שבוע שיחל בו. זאת אומרת שמותר להסתפר, בעיקרון מותר להתגלח, הכל כרגיל, מותר לכבס בגדים. יש מושג בהלכה, שבוע שיחל בו תשעה באב. אבל בכיוון שתשעה באב נופל ביום ראשון, אז אין שבוע של תשעה באב. הספרדים. הספרדים, כן. הספרדים אין שבוע שיחל בו. השנזים הם מחמירים מכל התשעה ימים. אז זאת אומרת שבעיקרון הדבר הכי חשוב זה, זה שלושה דברים לעמוד בהם. מוזיקה לא לשמוע, כמו, זה היה כבר היה משלושת השבועות. נוסף לכך בשר לא לאכול, וביום ראשון לא הזה, הבא, השתדל בכל הכוח לקיים את הצום הזה, ממוצא שבת עד יום ראשון בלילה. אני מסופק אם זה הצום הכי חשוב בשנה. אני אגיד לכם גם למה. יום כיפור זה מוחק לך את כל ההבנות של השנה. דבר גדול. זה אומר לך, אם אתה עשית תשובה וצמת, זה עצום. אבל תשעה באב, זה נותן לך כרטיס לגאולה. בגלל שזה הצום שמראה שאני אכפתי שלא קיים בית המקדש. וחזל כבר אמרנו, כבר אמרנו שכל מי שהוא קשור לאבלות של בית המקדש, הוא יזכה להיות חלק מהבניין של בית המקדש. אבל אם אין, דיברתי, היה לי שיחה עם אח של היום הזה. אמרתי לו, הוא אמר לי, היה לי תקופה, דברים לא מסתדרים. אמרתי לו, אתה יודע, אני יכול להגיד לך אותו דבר גם מפה. אני אומר, תמיד אדם שהוא חי בעולם, כמו אומרת, צריך להתפשפש, צריך להבין מה באמת, פשפש ומה עשה, ורואים שדברים באים עליו, ולהבין מה השם רוצה להגיד לי. כלומר, כמובן, כל תקופה של חושך שאדם עובר, זה כמובן בא להוליד, כמו שהרמח"ל כותב בדעת תבונות, זה כמו לידה. זה חושך, ואחר כך יש את הדבר היפה שיוצא מזה. אבל כמובן, יש גם מסר. הקדוש ברוך הוא גם רוצה ללמד אותנו משהו, אדם צריך להתבונן. אמרתי לו, צורה הכי פשוטה. אני חושב שבאמת, מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי, אני לא יכול להגיד את זה פה לאחרים, אבל אני חושב שזה נכון. אנחנו, כמו שאמרנו, קצת באוטופיילוט. חיים, עבודה, עניינים. הקדוש ברוך הוא אומר, העולם מתפורר בידיים. תסתכלו, מה שקורה בעולם היום, העולם מתפורר. ואנחנו, היהודים, יש לנו כל כך הרבה כוח לבקש פעם אחת, הקדוש ברוך הוא, תשים מעצור לדבר הזה. תביא את הגאולה. האדם פשוט מסתפק בזה שכאילו אומר בונה ירושלים, אנחנו ממשיך הלאה, בכלל לא כוון שהוא אמר את הברכה הזאת. כלומר, אפילו אם זה רק משפה לחוץ, רק אם זה, אבל לכל הפחות, לתקופה הקרובה, אני שוב פעם מבקש מחילה מהציבור, בגלל שאני משער שאנשים ציפו ממני לדבר על זה יותר, שלא דיברתי על זה, אבל לכל הפחות נשארנו בסך הכל שבוע וחצי, והיותר שאדם ירגיש את הצער של הגלות, ירגיש את הכאב של הקדוש ברוך הוא, ב-110%. ברגע שהקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה ויבנה את בית המקדש השלישי, הוא ייתן לאדם כרטיס, אנחנו אומרים גולדן טיקט, כרטיס זהב, על פי מה שהוא עושה עכשיו. אז אדם יכול לבחור, נשאר בסך הכל שבוע.
לא לחשוב על זה, לא להתעסק בזה, או להתחיל להתפלל על זה. להתחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא כבר נמאס, רוצים מציאות יותר טובה. מציאות של גאולה, של העולם. גמרא אומרים שמיום שחרב בית המקדש, אנחנו לא יודעים מה זה שמחה, לא יודעים מה זה ברכה, הכל מקולקל. בית המקדש התחתון הוא כנגד בית המקדש העליון, שמשם יש את כל הצינורות שפע של העולם שמתפצל לכל העולם כולו. עכשיו אם אני אומר לך שכל הצינורות, הכל קלאגד, איך אומרים קלאגד, הכל תקוע, הכל חסום, אז כל השפע יורד בצורה מקולקלת, אנחנו בכלל לא יודעים בכלל מה חסר, אנחנו כאילו לא מבינים, אנחנו חיים את החיים, אני בטוח שכל אחד יש דברים שבנפש שלו ובמציאות שלו שלא טוב אותם, כל אחד. תאמינו לי, בתפקיד שאני בו, אני שומע מכל בן אדם, לא תאמינו, דברים שהוא עובר וצרות, ואני עדיין לא מצאתי בן אדם שאין דברים שהוא אומר לך הכל. כל אחד עובר דברים בתקופות קשות ודברים, ואפילו אנשים שאתה חושב מבחינתך שהכל פיקס אצלהם, זה לא. ברוך השם, אדם מאמין, אז הגלים עוברים עליו, הוא מצליח לקום ועוד פעם ללחם, וזה אצל כל אחד. אבל זה רק בגלל שאין גאולה. אם היה גאולה, אז לא היה צריך להיות ככה. לא היינו צריכים לחיות בחושך הזה. זה חושך, אור, חושך, אור, חושך, אור, עד שאדם נפטר מן העולם והוא מצפה, הוא מקווה שהוא בא עם זכויות. אבל אם היה גאולה, לא צריך להיות חושך, אור, היה צריך רק אור. הכל הטוב, כל השפע, הכל... ולכן צריך להתראות על הדבר הזה. אני רק ככה נסיים בנקודה האחרונה. נקודה מאוד מאוד חשובה. בפרק למד ב', מי שרוצה להסתכל בפנים, יש איזה שינוי לשון פה. פרק למד ב' זה בדף 910. לפני כן, אני רק אומר, דבר שדילגתי עליו, אני רק אומר אותו ככה מלמעלה בעל פה, שהפרשה שלנו זה הפרשה שמדברים על כלי מדיין. זאת אומרת, שלומדים עניין של הכשרת המטבח, כן? חלק חשוב, באמת, יש אנשים גם פה בחדר, יש אנשים, עוד הרבה אנשים שדיברו על דבר הזה, להכשיר את המטבח שלהם. זה דבר מאוד חשוב. בגלל שרואים פה פרשה, שעם ישראל ניצחו את המלחמה עם מדיין, הקדוש ברוך הוא אמר להם, כל מה שלקחתם מהם, תכשירו את זה. תתחילו עגלה, הטבלה, הכל. וברגע שאתה עושה את זה פעם אחת בחיים כמו שצריך, אתה מביא רב, אתה מביא מישהו שיעזור לך בתהליך הזה, אז מה שקורה, שברוך השם אתה יודע שכל יום לפחות את בבית שלך אתה אוכל כשר. מה שאתה מכניס לגוף שלך זה תקין. הבית כשר, מגיע לך מישהו שמקפיד, הוא יכול לאכול, יש בזה הרבה דברים טובים. אבל כמובן, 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 אני לא באתי לדבר על כשרות בגלל שזה לא הנושא, אבל אדם שהוא מקפיד ומתקדק יותר בענייני כשרות, אם זה בכלים, אם זה בכל אחד באיפה שהוא עומד, הוא יראה שיהיה לו פחות מחשבות שמטרידות אותו. בגלל שהאכילה, מה שאדם מכניס לתוך גופו, לתוך הנפש שלו, הרי אם הבהמה הזאת היא טמאה, אם אדם עכשיו אוכל בהמה טמאה, או נבלה או טרפה, הרי האיסור היחיד שהופך להיות חלק ממך, זה אוכל. אוכל לא כשר, זה הופך להיות חלק ממך. אז אתה כביכול, נתנת לעצמך אינג'קשן, של עכשיו נבלה וטרפה וחלב ובשר וחלב וחזיר ומי יודע מה הם בשתים כל המסעות האלו ואתה מכניס את זה לתוך הדם שלך ואתה מצפה שהכל יעבוד תקין אבל יש לך נשמה של יהודי, אתה לא יכול להכניס את זה אם יש לך עכשיו רכב יש רכבים שהם צריכים דלק לא, 91 זה הכי גבוה? כן 91 איזה רכב צריך 91? מרצדס צריך 91? מה יקרה אם תשים בו אתה אומר? דיזל. מה אם תשים לו דלק שלא קשור אליו? אתה יהודי. מה אתה מכניס לעצמך דלק שלא קשור אליך? תכשיר את המטבח. לכל הפחות הבית שלך שתדע, חוק ולא יעבור, הבית שלי בית כשר. בית כשר, וזאת השם. אחר כך גם תזכה, גם עוד קניין ועוד קניין שגם בחוץ, אבל לכל הפחות הבית שלי, שאתה מתחתן וזה, שאדם נשוי, אני יודע, הבית שלי הוא בית כשר. אז רק זה היה נקודה צדדית, וסיימנו בנקודה האחרונה, באמת, וזה אנחנו מסיים את השיעור, בפרק למד ב', פסוק ט' ז', תד רקע, שעם ישראל היו לקראת כניסה לארץ, אז היו חלק מהשבטים שלא רצו להיכנס לארץ. לא מתוך כפירה או משהו, אלא מתוך, הם הרגישו שיש פה שטח יותר גדול. יכולים בן אדם, אומר לנו, בוא תעבור, תעבור לקהילה, יש בית כנסת, יש שבתות, יש אווירה נורמלית. אומר לך, לא, יש לי בית כך וכך סקוור פיט, ככה זה, כל מיני תירוצים כאלו למיניהם. אז אומר לך, טוב, חזק וברוך אתה פשוט, זה בדיוק הטעות, משה רבינו קפיד עליהם. אומר להם, הם עכשיו נקראת כניסה לארץ, בני גד, בני רובן, חצי שבט מנשה, אומרים למשה רבינו,
תסתכלו, נקריא את זה מפנים. הוא מקנה, כן, אבל פה הם רצו סיבה אחרת, הם ראו שיש יותר, בואו נקריא את זה מפנים. הוא מקנה רב היה לבני ראובן ובני גד, עצום מאוד, ויראו את ארץ העזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיא העדה לאמור. עטרות ודיבון ועזר ונמרה וחשבון ואלעלה, ושבון ונבו ויבון, הארץ אשר היכה השם לפני עדת ישראל, ארץ מקנה היא, ולעבדך מקנה. ואמרו, אם מצאנו חן בעיניך, תיתן את הארץ הזאת לעבדיך, לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. רוצים להישאר פה, אנחנו רואים, יש לנו מלא צון, תחילו להסביר, ואנחנו רואים, פשוט מקום ענק, זה מתאים לנו. משה רבנו אמר, שקפיד עליהם. אמרנו, למה תניעון את לב בני ישראל, מעבור את הארץ, אתם מפחידים את הארץ, עכשיו הם לא יכנסו, אתם עכשיו אומרים, אנחנו רוצים להישאר פה. בסוף הם קיבלו מה שהם ביקשו. אבל זה היה על תנאי. זה על תנאי שהם יבואו ללחם עם האחים ואז יחזרו. אבל תראו איך הם ביקשו, שימו לב, אני רוצה באמת להתחיל לכם את פסוק ט' ז'. פסוק ט' ז' בדף הבא, כתוב, ויגשו אליו ויאמרו גדרות צאן נבנה למקננו פה, והערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר הם הביאונו מאל מקומם וכו'. אז שימו לב ללשון. ויאמרו גדרות צאן נבנה למקננו, אתם מכירים את הדרשה הזאת, זאת אומרת דרשה חשובה. אנחנו קודם כל, משה רבנו קיבלנו, תן לנו כמה תקופה מסוימת, אנחנו פה נבנה גדרות צאן לצוננו, וערים לטפנו, את הילדים נשאיר פה, נצא למלחמה איתכם, נחזור. הסכם פשוט, משה רבנו קיבל, אבל הוא התיקן אותם, על דבר מאוד מאוד חמור. שימו לב, מה הם ביקשו קודם כל? זה, מה הם ביקשו? גדרות צאן לבנה למקננו, ואחר כך ערים לטפנו. קודם כל התעסקו במה? בנכסים שלהם. אחר כך נעשה ערים לילדים שלנו. ומשה רבנו תיקן אותם, איפה אתם אומרים את זה? בפסוק חף ד' אומר להם משה רבנו, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונכם. והיוצא מפיכם תעשו. וואלה, משה רבנו, קודם כל אין בעיה. קיבלתי את מה שאמרתם. אבל הדרך שאמרתם את זה, זה בעיה. וזה מראה על בעיה שורשית. ובזה אנחנו נסיים את השיעור. אדם בעולם הזה, התאווה הכי חזקה, איזה תאווה? הגאון מוילנה אומר שזה תאוות אכילה, מעניין, תאוות אכילה. אבל תאוות הכסף, תאוות הממון, הוא תאווה מאוד קשה. למה הוא תאווה קשה? בגלל שתאוות ממון, אתה לא יכול לסבע ממנו, אתה רוצה את זה, אין סוף לדבר. זה לא כמו שרת, אדם אכל, אחר כך הוא מרגיש טוב, אחר כך הוא יכול להגיד כבר די לי. אבל כסף, חזל אמרו לו, יותר שיש לך, יותר שתרצה. זה הבטחה, זה מובא במשנה, חד משמעית. אז זאת אומרת שזה התאווה הכי חזקה, ובגלל הכסף, אדם מאבד את הכל כמעט בחייו. למה? בגלל שהוא שם דברים שמאוד מאוד חשובים, last priority. ופה הם עשו את זה עם מה? עם הילדים שלהם. עם הילדים שלהם. זה מכה רצינית בארצות הברית. ארצות הברית זה the land of money. מכה רצינית, אדם הוא כל כך מוגל לעבוד ולעבוד ולהתקדם וקריירה וקריירה וקריירה, דבר שלא היה במשך כל ההיסטוריה כולו, שפתאום נוחת עליו מציאות שיש לו ילדים משפחה, הוא עדיין בשגרה שלו, פשוט הוא לא נותן לילדים את מה שהם צריכים להיות בריאים. זה ארצות הברית לצורך העניין, זה המקום הכי לא בריא במציאות. אנשים הורגים פה, תסתכלו, תלכו חדשות, ימין ושמאל. על מה? הם לא בריאים בנפש שלהם, נכנסים לבית ספר, הורגים אנשים, הולכים לבר, הורגים אנשים. למה? רק אף אחד לא יודע, ילד בן 17, 19, 20, לא משנה, כל מיני, או ילדים, הורגים אנשים ימין ושמאל, אני חייב במשך כל ההיסטוריה, זה אונס, זה גונב, זה, אבל פה אין היגיון. מה אתה הורג ילדים? מה אתה הורג אנשים מבוגרים? מה אתה עושה דברים כאלו? בגלל שזה מציאות לא בריאה. הארץ הזאת מגדלת חוסר בריאות הנפש. חוסר בריאות הנפש בצורה מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו בתור הורים, או מכינים את עצמנו להיות הורים, צריכים לדעת שזה לפני הכל. זה לפני הכל, ואדם יהיה אמיתי עם עצמו. כמה כוח אני משקיע במשך היום של מחשבות שלי, על איך אני אצליח בעסקים שלי, אפתח דברים, אקדם דברים. מצוין, עכשיו תעצור, תשאל עצמך כמה אני, בן אדם רווק ולא נשוי, בן אדם שהוא נשוי או אישה נשויה, כמה זמן אני משקיע לחשוב איך אני אדאג שהעץ יגדל ישר. ואם העץ כבר יגדל לקום, איך אני מיישר את העץ? אדם צריך להשקיע בזה, זה פחות פרויקט חייך. בעסקים שהגעת למחיצה, ידעת איך למצוא דרך לעקוף אותה.
למה אצל הילדים אדם לא עושה דברים כאלו? זאת אומרת, לאדם שהוא רווק, לחשוב כבר, איזה סוג אישה אני רוצה שתהיה אמא של הילדים שלי. הגמרא אומרת, שאם אתה רוצה לדעת איך הילדים שלך יהיו, תסתכל על האחים של אשתך. למה? אומרים שהיום זה קצת שונה, בגלל שרוב הגידול שלהם והחינוך שלהם יקבלו ממנה. היא תביא להם את השורשים. האישה שלך, אתה עסוק. אתה תהיה אבא, אתה חייב להיות אבא. אבל אתה לא תצליח להכניס מה שאמא יכולה להכניס ביד המלטפת שלה. אז זאת אומרת שאדם שהוא רווק ולא נשוי, הוא צריך לחשוב איזה סוג של אישה אני רוצה להיות פה, בפרט אם הוא חושב לחיות פה, וגם בארץ, אם זה לא ככה יותר טוב, שתהיה אמא של ילדים שלי. אדם שהוא נשוי, כל הכוח שלו צריך להיות מוקד על מה? על איך אני יכול לתת לאשתי להיות באותו תדר איתי. איך אני עושה את זה? איך אני הופך את זה? מה הפרויקט? מה אני צריך לעשות? תעשה מה שצריך לעשות. אבל תמסור נפש עבור הדבר הזה. הרב גדעון בן משה היה פה. שאלו אותו, הרב, גבר יש לו מצווה ללמוד תורה, אישה אין לה מצווה ללמוד תורה. אם עכשיו לילה אחד שיעור לאישה או לגבר, מי עדיף שילך? אחורה הגבר, יש לו מצווה. אומר, אישה. בגלל שאישה זה עמוד שדרה של הבית. תזרז אותה, תשלח אותה, תעזור לה, שיהיה לה, שיבוא לה בטוב. אדרבה, בגלל שברגע שיש לה את זה, אתה דואג לילדים שלך. ואדם שכבר יש לו ילדים, יש לו משפחה, אז הוא צריך לקחת, להשקיע זמן, לחשוב, איך אני יכול עכשיו לתת לילדים שלי טעם טוב, טעם טוב בפה. לגבי, לפעמים הילדים כבר הגיעו למקום שכבר קשה להשפיע עליהם. אז מה החובה על ההורים לעשות? דבר אחד, תזכרו, אני מקווה שלא נגיע למצבים כאלו, אבל דבר אחד. פעם, זה סיימנו, הרב איתמר בישיבה של הרב זמיר, הוא אחד מהרבנים הגדולים המשגיחים שם, הוא שאל אותנו, כולנו ככה, כל הישיבה, בעלי תשובה, כולם ככה מתחזקים, והולכים חודש לבית. אני לא הלכתי הביתה, כשה הייתי בארץ, אבל כל הישיבה הלכו הביתה. והוא אמר, טוב, עכשיו אתה נפגש עם חבר, לא ראית אותו כמה חודשים, דוד, מה אתה רוצה שייצא מאינטראקציה? זאת אומרת, אדם עכשיו מצא את האור, רוצה גם להעביר את זה הלאה לאחרים. אז כל אחד אמר, הייתי רוצה שהוא יקבל משהו על עצמו, לחזק אותו, להגיד לו איזה דבר תורה. אמר להם הרבי איתמר, דבר אחד, אם בסוף החוויה, השיחה שלו איתך, הוא יוצא עם תחושה, היה נחמד לדבר עם האדם הדתי הזה, עשית את שלך. לא צריך יותר מזה. אותו דבר כלפי הילדים שלנו, אותו דבר כלפי אנשים שהם, האדם שהוא עכשיו, אשתו, רוצה לחזק אותה, ישבת ללמוד עם אשתך, מצוין, מטרה אחת. לא שהיא תבין, לא, שהיא תצא עם חוויה טובה, שהיא תרגיש נחמד לי הדבר הזה, כיף לי, טוב לי הדבר הזה. אדם עושה קידוש לילדים שלו. תחשוב, היה אחד מגדולי ישראל, היה יושב כל יום שישי, שעתיים שלוש, להכין דבר תורה לכל ילד בשולחן. משהו שמתאים לכל אחד מה שעובר. אתם יודעים מה זה? יושב שעתיים שלוש, והוא חושב על הפרשת השבוע, מה אני הולך להגיד בשביל הילד הזה? מה אני הולך להגיד בשביל הילד הזה? איזה יופי של דבר. הוא דואג שבשולחן שבת יש את האנרגיה הזאת, האווירה הזאת. רוב האנשים מגיעים לשולחן שבת, שרים איזה שיר אחד או שתיים, אבל לא משקיעים בדבר הזה. שולחן שבת זה הפרויקט שלך, שאתה בו יכול להחדיר מסרים לבית, לילדים. אני נסיים בזה, היה לי חבר אחד שהכרתי, שהוא סיפור מורכב, אני גם לא יודע אם הוא שומע לו, זה לא יספר יותר מדי פרטים, אבל הוא היה דתי, גדל דתי, עבר ילדות לא פשוטה, עזב, ולא רוצה לשמוע שום דבר. קיצור, איכשהו התחיל להתחזק והכל, ואמרתי לו, תגיד, מה באמת גרם לך לחזור ולהתחזק? הוא אמר, אני זוכר שבשולחן שבת הייתי שר עם אבא שלי, ופשוט השירים האלו תמיד ככה חוזרים לי בראש. בשולחן שבת יושב, אתה יודעת שהשולחן שבת שלך זה הפרויקט שלך. אתה מחדיר שם את כל הדברים למשפחה, צריך להשקיע בזה.